לפנינו מכשיר שממחיש המרות אנרגיה, המרות אנרגיה מכנית מסוג אחד לסוג אחר, והמרות אנרגיה מכנית לאנרגיה של חום. בניסוי הראשון אנחנו נקרוך חוט שנתפס פה בחריץ סביב לגלגל, ונתלה את המשקולות. ברגע זה למערכת יש אנרגיה של מסה בשדה הכובד, אנרגיה פוטנציאלית, כובדית, שערכה לגבי הרצפה זה משקלן של המשקולות כפול מרחקן מהרצפה בממוצע. אנרגיה של תנועה אין פה, לא למשקולות ולא לגלגל. נשחרר את הגלגל, אנרגיה של מסה בשדה הכובד תשתחרר ותפחת, ותמורתה נקבל אנרגיה קינטית, אנרגיה של תנועה של המשקולות בתנועה ליניארית, ואנרגיה סיבובית של הגלגל. עד כאשר תגענה המשקולות מטה, ואז יתחיל תהליך הפוך. האנרגיה של התנועה שנצברה בגלגל התנופה הזה תותמר לאנרגיה של מסה בשדה הכובד. המסות תעלנה עד למקומן שיצאו, הגלגל ייצר וחוזר חלילה. ננסה. המחשה הבאה היא המחשה של המרת אנרגיה בין שלושה מרכיבים של אנרגיה מכנית. אנרגיה מכנית, קינטית, סיבובית ולינארית, תנועתן של המשקולות וסיבוב הגלגלת. אנרגיה של מסה בשדה הכובד, אנרגיה פוטנציאלית כפי שנקראת, ואנרגיה שעצורה בקפיץ, אנרגיה אלסטית. כרגע מצב הוא שיווי משקל. המסות מעיקות מצד אחד והקפיץ מחזיק בהן מצד שני, והגלגלת נחה. אנחנו נערער את מצב שיווי המשקל, נפחית ממנת האנרגיה של מסה בשדה הכובד במערכת, וצברנו אנרגיה בקפיץ. ברגע שנשחרר, תומר האנרגיה האלסטית שעצורה בקפיץ לשני סוגי אנרגיה אחרים. לאנרגיה קינטית של המסות בתנועה ישרה ושל הדיסקה בתנועה סיבובית, ולאנרגיה של מסה בשדה הכובד כאשר המסות תתרומן למעלה. נגיע למצב ששיווי משקל גבולי בצד השני, והמערכת תחזור בהליך הפוך. ננסה. בהמחשה זו אנחנו נמיר אנרגיה קינטית סיבובים של הדיסקה באנרגיה של חום. לשם כך יש לנו את הידית הזו. בידית הזאת חתיכת מתכת שאת מסתה אנחנו יודעים, את תחומה הסיגולי אנחנו יודעים גם כן. פה יש פתח להכניס תרמומטר רגיש בכדי לבדוק את הפרש טמפרטורות בין מצב לפני הפעולה לבין המצב שלאחר הפעולה. הפעולה היא פשוטה. אנחנו נסובב את הדיסקה, נצמיד את המתכת אל ציר הדיסקה, באמצעותה אנחנו נבלום את הדיסקה, תימדד הטמפרטורה לאחר הבלימה, ואם יש שינוי בטמפרטורה
הרי המרנו אנרגיה קינטית, מכנית, סיבובית, לאנרגיה של חום. הניסוי הזה הוא לא ניסוי כמותי, הוא ניסוי איכותי. מה שאנחנו צריכים לבדוק, אם אכן הטמפרטורה עלתה, והיה ועלתה הטמפרטורה, המחשנו את עיקרון המרת אנרגיה, אנרגיה מכנית, לאנרגיה של חום. הזכרנו שהמערכת הזאת היא מערכת מודולרית. ניתן להסיר את גלגל התנופה. על אותו בסיס נלביש מתקן אחר. המתקן הזה זה מתקן שמסייע לנו לראות ולבחח בהמרה של אנרגיה מכנית לאנרגיה של חום. פה יש גוש מתכת. שוב, את משקלו ניתן לדעת, את חומו הסיבולי ניתן לדעת. יש פה נקב מאחור שניתן לדחוף בו טרמומטר. הנה כך. נלביש את המתקן על הבסיס הרב תכליתי. לרשותנו משקולות. שתי משקולות בצד אחד ומשקולת אחת בצד שני. את הטרמומטר ניתן להשחיל לאחור. נביא את המערכת לידי מצב מופר שבוי משקל. למערכת הזאת יש אנרגיה, אנרגיה של מסה בשדה הכובד. פה, האנרגיה של המסה הזו, של שתי המסות, מכאן ועד הרצפה. המסה הזו, מסה קטנה יותר, ממקצבה, ממקומה אל הרצפה. היות והמסה הזו, ששתי המסות גדולה מהמסה שנמצאת שם למטה, ברגע שאני אשחרר את החוט, תחל תנועת שתי המסות מטה והמסה האחת מעלה. ברגע ששתי המסות תגענה לסוף המסלול, סך האנרגיה של מסה בשדה הכובד של המערכת תפחת. כי שתי המסות איבדו גובה, המסה הזאת אמנם קיבלה גובה, אבל זאת רק מסה אחת. להיכן הלכה האנרגיה הזאת? למה היא הומרה? היא הומרה לאנרגיית חום באמצעות התחככות החוט במתכת. לא ננסה לבדוק את זה כמותית, אף שאפשר לשאוב נתונים. אמרנו, יש את המסה של המתכת, את החום הסיבולי שלה, ויש לנו גם את הפרש טמפרטורות מהמצב הזה למצב הסופי. יספיק לנו לחלוטין לבדוק אם יש תוספת לטמפרטורה, וזאת ראיה שאנרגיה של מסות בשדה הכובד הומרה לאנרגיה של חום. בואו ננסה את זה.